שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין טאג'ין, מסורת מרוקאית. המצרכים הם עוף, 2 גזר, 5 בצל, 2 תפוח אדמה מתוק, דלעת, חצי כוס שמן, מישמיש, שזיפים, שקדים, תמרים, צימוקים, חצי כפית מלח, חצי כפית פלפל לבן, רבע כפית אגוז מוסקת, חצי כפית קינמון וכפית קורקום. אופן ההכנה: אני חותכת את כל הירקות. את התמרים אני חוצה לשניים ומוציאה את הגרעין. אני שמה את השמן במחבת, מחכה שהשמן יתחמם ומוסיפה את הבצל. ומטגנת את הבצל עד לצבע זהוב. אני מוסיפה את הגזר ואת התפוח אדמה המתוק וממשיכה לטגן עד שהם מתרככים מעט. אני מוסיפה את העוף וממשיכה לטגן. מדי פעם אני מערבבת בעדינות. צריך לערבב מדי פעם שהתבשיל לא יישרף. אני מוסיפה את התמרים, שזיפים, מישמישים, צימוקים ומערבבת. מאוד חשוב לערבב מדי פעם. אני מוסיפה כוס מים, מביאה לרתיחה ומערבבת.
אני מוסיפה את התבלינים, מלח, אגוז מוסקת, קינמון, קורקום, פלפל לבן ומערבבת. אני מוסיפה את הדלעת ומערבבת בעדינות. אני מנמיכה את האש וממשיכה לבשל עד שהמים מצטמצמים. שימו לב, אני מפזרת את השקדים כשאני מגישה את המנה. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.